לפנינו נמצא Q10 Pro של חברת HiMedia, סטרימר אשר אמור להיות המלך של כל הסטרימרים. כיצד הם עושים את זה? קודם כל הם שמו מחבר HDMI 2.0, דבר אשר מעניק לסטרימר יכולת ניגון תוכן 4K ב-60 פריים פר סקנד. מעבר זה יש לנו כאן מחבר אינטרנט מסוג 1 ג'יגה, בלוטוף, אנדרואיד 5.1, עם כמובן חנות פלייסטור מלאה, יכולת ניגון תכני 10 ביט, תכני HEVC ועוד הרבה דברים. מה הבעיה? הוא עושה קודם כל כל מה שהוא מתיימר לעשות, אבל יש הרבה אבל בדרך. אני זיו רוטנפלד מ-HD, הצטרפו אליי. סטרימר, שלט, ספק כוח וכבל HDMI. זהו. מכאן אפשר להכניס כונן קשיח פנימי 3.5 אינץ'. הנה אנטנת Wi-Fi 802.11ac ומאוורר חרישי למדי. מחבר רשת 1 ג'יגאביט עבור הזרמת תכנים מהרשת הביתית. מחבר HDMI 2.0a. שלושה מחברי USB כאשר רק אחד מהם הוא 3.0. בחזית נמצא תצוגה קטנה אשר תציג לנו את השעה וכפתורים לשליטה בסטרימר. השלט עצמו פשוט ואיננו שלט עכבר, שלט ער כמו שיש בהרבה סטרימרים אחרים. המפרט הטכני די חזק עם מעבד מדגם היי סיליקון 3798 CV200, בעל 4 ליבות במהירות של 2 ג'יגה הרץ וה-GPU מדגם מלי T720. מחבר האתרנט במהירות 1 ג'יגה ביט כפי שנאמר מוקדם יותר וה-Wi-Fi הוא מסוג 802.11ac. בלוטוף 4.0, מחבר HDMI 2.0a אשר מביא אותנו לרזולוציה של 4K ב-60 פריים פר סקנד. יש לנו כאן ביטסטרים לכל פורמטי האודיו המתקדמים, אך לא לרסיברים מסוג ימה, זה ייפטר בגרסת הקושחה הקרובה. תמיכה בתלת מימד מלא, בלו-ריי MVC, יש כמובן גם תמיכה ב-HEVC ב-10 ביט, שזה משהו מרגש למדי, כולל תמיכה ב-Dolby Vision VS10, שזה מאפשר דיינמיק ריינג' גבוה יותר, יותר מוכר בתור HDR. גרסת האנדרואיד כאן היא 5.1, כאשר מעליה הולבש לאונצ'ר ידידותי למדי, עם כפתורים גדולים וברורים לשימוש. תמיד טוב למצוא חנות פלייסטור מלאה, אך חבל שהיא די הרבה פעמים התרסקה כאשר ניסיתי לחפש משהו. לפני שבחנתי את ה-Q10 Pro, כמובן התקנתי אותו לקושחה האחרונה. מבחני הביצועים לא היו מרשימים למדי, עם פריים רייט נמוך יחסית, וציונים במבחני הבדיקות שדי יחזבו. שימו לב לתוצאה כאן באנטוטו, אשר נמוכה למדי ויש כל כך הרבה מכשירים שנמצאים מעליו. גם באפליקציית הבנצ'מארק פרידי מאק הציון היה נמוך מאוד, עם 173 נקודות בלבד. במבחני ביצועים מהרשת הצלחתי להגיע ל-90 מגביט פר סקנד עבור קונטיינר M2TS. עבור קבצי MKV גם 120 מגביט פר סקנד התנגנו בלי בעיה, הרבה יותר מכל קובץ שאי פעם תפגשו. גם תכני אולטרה HD לממש היוו בעיה, 160 מגביט פר סקנד, 10 ביט, HEVC. ה-Q10 Pro מגיע עם גרסת קודי 15.2. לא מומלץ לשדרג לגרסת קודי מתקדמת יותר מחנות הפלייסטור, מכיוון שנתקלתי בחוסר תאימות ובעיות יציבות קשות. עדיף להישאר עם הגרסה שנותן היצרן.
שימו לב, כי אין כאן יותר מדי סרטים בספרייה, אבל משום מה לוקח ל-Q10 Pro יותר מדי זמן להתאים אותם, ויש הרבה פעמים מצבים בהם יש קוביות שחורות עד שהסרטים מתקנים. מומלץ להתקין את אפליקציית הראפר, אשר מתקינה נגן פנימי של היי סיליקון, אשר נכנס לפעולה בכל פעם שננגן קובץ דרך הקודי. נגן זה נותן לנו למעשה אפשרות ניגון של תלת מימד מלא, משהו שכיום לא קיים בצורה רשמית בקודי. הוא גם נותן אפשרות של ביטסטרים, של פורמטי האודיו המתקדמים, פריים רייט מאצ'ין, ניגון תכני אולטרה HD ועוד. הבעיה של הזנקת נגן חיצוני היא שאנחנו יוצאים מהממשק של קודי, אז אין לנו בעצם כתוביות בעברית, אין לנו יכולות טריק פליי מתקדמות כמו שיש בקודי, או את הממשק הגרפי המוכר שלו. יש לנו רק את הדברים שהיצרן היי סיליקון בא לו להכניס. נכון, כולנו רוצים סטרימר עם יכולות ניגון אולטרה HD ב-60 פריים פר סקנד. כאן לדוגמה זה תקין ב-1080p, אבל בתכני אולטרה HD 60 פריים פר סקנד ניתן לראות שזה קצת מגומגם. שאר סוגי התכנים, גם איזוטריים למדי, נוגנו בצורה תקינה, בלי שום בעיות. רק חבל שהאולטרה HD שהוא 60 פריים פר סקנד לא ממש עבד טוב. מדי פעם גם נתקלתי בקבצי בלו-ריי איזו אשר לא נוגנו. ניסיתי לנגן אותם ותהליך הטעינה רץ ורץ ולא התקדם. איך פותרים את זה? חוזרים לעמוד הראשי, מתחילים את האפליקציה ואז מנסים שוב. אולי הפעם זה יעבור. באמת רציתי שה-Q10 Pro יהיה הסטרימר שישב לי בסלון ויעצור אותי מלחפש סטרימרים נוספים. לצערי הוא לא זה. כל עוד קודי לא מכילה אין-האוס בתוך הפלטפורמה שלה את כל מה שאנחנו זקוקים לו על מנת לנגן את כל סוגי התכנים, אנחנו נראה עוד ועוד חברות מציגות כל מיני פטנטים לניגון התכנים, כמו שראינו כאן. ההצ'קה הזאת של הנגן החיצוני, זה פטנט שהרבה חברות עושות, אבל לצערנו הוא לא אידיאלי. אנחנו מאבדים את הממשק, נאבדת מאיתנו היציבות של קודי, זה פשוט לא זה. מי שלא זקוק לתרגום וזה לא כל כך מעניין אותו ומוכן לקבל את המגבלות האלה וממש לחוץ לקבל תוכן 4K מ-HDMI 2.0A, iMedia Q10 Pro יעשה את זה. לכו על זה. מצד שני, אין יותר מדי תכנים, אז מלא אתם רצים. אני הייתי זיו רוזנפלד מ-HD. נתראה בווידאו הבא.